כשאני הייתי ילד, קראו לי בבית ספר יוסי ים המלח. תמיד הייתי לספר סיפורים על ים המלח. ומדי פעם הייתי את מי שאני רוצה לתת לו צ'ופר מהחברים שלי, לוקח אותו לים המלח, משייטים בסירות, נוסעים עם הטרקטורים, רואים סוסים, זה היה בכלל איזה מין דבר מה אקזוטי. שמי יוסי לנגוצקי, אני בינואר בן 79, מה לעשות? בנו של מוסיה לנגוצקי, ראשון חלוצי ים המלח, איש שנולד בסיביר, מגיע ברביעי לאפריל 1925, לים המלח, שהטמפרטורות בו, כפי שאתה יודע, בצל, אם יש צל, הם למעלה מ-40 מעלות, ונשאר 44 שנים ועובד כאן כדי לעשות דבר גדול לעם ישראל. זה הכל. לא היו מקררים, לא היה חשמל, לא היו טלפונים, ואנשים הפריחו את השממה. החיו את ים המלח, זה לא סיסמאות לבחירות, זה סיפור אמיתי. התמונה שאני בוחר היא תמונה של אבי, תמונה שהוא בן כ-51-52. בתקופה שהוא נשאר עם עוד קבוצת אנשים מתנוצנת, 4-5 אנשים, מה שנקרא קומנדו לנגוצקי, לאחר מלחמת העצמאות, כדי לשמור על המפעל עד להקמת מפעלי ים המלח. אתה יודע, אבל אם אתה שואל אותי על זיכרון, הייתי ילד בן 5, בן 6. אני יום אחד מגיע לצפון ים המלח, בהפתעה לאבא שלי. אני בא, ואבא שלי אומר לי, יוסי, יאללה, נוסעים לירושלים. אני אומר לו, אבא, אבל אני באתי לים המלח. הוא אומר, אבל אני נוסע הביתה לירושלים. אני אומר לו, אני באתי לים המלח. תחילק, מה? אז אני אומר, אתה יודע מה, אני נוסע לסדום. הוא אומר, איך אתה נוסע לסדום? אמרת באחת הסירות שלך. הוא לא חשב שתי שניות. קדימה, פומקה, קח אותו לסדום, הודיעו ברדיו, לנגוצקי שולח את הילד שלו אליך. לא צריך לספר לך ששתתי כל ה... מלאכים, הייתי בשביל אטרקציה, הילד, סיפרו לי שדים, רוחות. והנה אני מגיע לסדום. כנראה שהגענו ב-2-3 לפנות בוקר, אבל זה היה חושך. וכשאני יורד מהמזח, מולי הר סדום. ובין המזח לבין המחנה, היו גוזניקים לאורך כל הדרך. אז הגוזניקים שהם דולקים, אתה יודע, זה אש לא קבועה בעוצמתה. אז זה עושה איזה מין צללים כאלה. איך אני אומר, אני חשבתי שאני רואה את האברסט. זה בכלל היה איזה מין... דבר מדהים, וכשאני מגיע למחנה, כולם חיכו לאונייה, מגיע איזה דואר, וחבר'ה חוזרים מחופש, וכולם מסתכלים מה קורה. וואלה, רואים ילד. מה זה? ילד בסדום. אתה רואה לפניך, אני הילד היהודי הראשון שהגיע לסדום אחרי 2000 שנה. אם היה אפשר להחזיר גלגל אחורה, להחזיר אותו ל10 דקות לחיים, מה היית אומר? הייתי אומר לו, תשמע, בוא ניסע לים המלח, תסתכל, והלב שלך ירחב ותהיה גאה מה שאתה עשית. תראה לאן הגענו. אני במקום העבודה הראשון שלי עבדתי בתי זיקוק בחיפה. עבדתי עוד מישהו שאמר לי, תשמע, אני הולך לעבוד בים המלח, אבל ראיתי בדרך עושים איזה עבודות אפר לאיזה מפעל גדול. נתן לי כתובת, טלפון, וככה התחיל השידוך עם הדרום. אנחנו באנו מהצפון, אותי הורידו במכתשים, ואשתי נסעה לבד. עם 3 בנות, זה ירד. קיבלנו בית קטן. הם נכנסו, פתחו איזה חלון בסלון, ואז באה סופת אבק, ועמוד אבק הסתחרר בתוך הסלון על השולחן, שולחן סלוני כזה קטן, שחור. זה הם זוכרים עד היום. הייתה איזו משיכה לדברים חדשים, להקים דברים חדשים. סוג מסוים של חלוציות, אתה יכול לקרוא לזה. שמי יגאל מגיד, הגיל היום 74.5. ברותם
התחלתי במה שנקרא תשלובת ערד. בהתחלה עבדתי בתפקידים שונים בהקמה. כשהמתקן התחיל לעבוד, עברתי להיות מנהל בתי מלאכה. יש פה תמונה שרואים אותי בודק את הארובה שהוקמה, פה רואים אותה לפני ההקמה, שוכבת על הרצפה. זה היה מבצע די מורכב של שני מנופים שהיו צריכים להרים אותה, והעמידו אותה בזהירות על הבסיס שלה, ופה אני בודק את המרווחים אם היא עומדת בסדר. הארובה הזו, מטרה שלה היה לפנות את כל הידי מים ושאריות גזים שיצאו בסוף התהליך. נלחמנו עם קשיי הפעלה והיו באים מדי פעם משלחות של כל מיני אנשים חשובים מהמרכז לראות את הקמה של התשלובת. היה צריך להיות אשן בארובה, אז מישהו הציע לשים פצצת אשן שיראו שהמתקן עובד. מה זה אשן בארובה? היום משקיעים מיליונים כדי להיפטר מזה. אין אדם טבע ודין, ירוקים, אקולוגיה. ואז לא דיברו על אקולוגיה. לא דיברו על אקולוגיה. מה זה אקולוגיה? בכלל היה מושג כזה. זה רק מושג של, אני הייתי אומר, 10 שנים האחרונות, 15 שנה האחרונות, לא יותר. תראה, בכל הזדמנות שאני בא לרותם, זה עושה משהו בלב. בכל זאת, בית המלאכה שאני הקמתי, יש שם הרבה אנשים שהם עד היום שם, הם היו עובדים שלי. הארובה הזו כבר לא קיימת, זה כן. לכבוד זה הורדתי את השפן. לא מצחיק, זה השפן בן 50 שנה. אז למה הורדת אותו? אולי זה יכול... התערבות עם אשתי. אני נכנסתי ב-54 לעבוד. אז אתה לא תמיד מה היה הג'וב הראשון שלי. להוציא את השלקה מהריתוחים. כן, מתי תרצה לראות את הדברים שהבאתי? זה סילה פרבולי, אני חושב. הנה, זה עסקים שלנו. עם זה מילינו קרנות. שם משפחה שלי זה פסח, שם פרטי אהרון. אני בן 78 בדיוק. עברתי לדחח בגיל 21. נכנסתי אז כמפעיל, כאופרייטור, למתקן שיקום, ובשלבי הקמה, זה מתקן האמוניה הישן. זה היה אחד המתקנים הכי קשים שיכולים לעלות על הדעת. שאני אתן לך דוגמה מוחשית, מה זה? אני בין היתר הייתי קצין הבח. אז הכניסו אותי לאיזה אוהל, ואמרו להוציא את המסכה, להגיד מספר אישי, וזהו. וזה היה במילואים. ואני הוצאתי את המסכה, ואמרתי לו מספר אישי, ושאלתי אותו מה שלמה, והתחלתי לזה, והוא כבר התחיל להחליט צבעים. אז הוא אומר לי, אולי תגיד לי. אתה מוכרח להגיד לי, אתה עובד בזה שנים? אמרתי לו, כן. הוא אומר, אתה הרביעי שמסדר אותי. עבדנו בתוך זה. היום אני רואה עשן בטלוויזיה, נצרת לי הנשימה, היום אחרי כל כך הרבה שנים. אבל אז עבדנו בתוך זה. העבודה הייתה לא קלה. הימים הטובים שלי היו ימים שהייתי מזכיר הוועד. כל ההסכמים עד היום עובדים ואוכלים אפילו בחדר אוכל, עם הסכם שאני עשיתי בזמנו. פה, זו תמונה שמגיעה לה את הכבוד הראוי, זה טקס חתימה על פנסיה של העובדים במפעל. לא היה להם פנסיה עד אז, פה חתמנו על הפנסיה הזו, כשאני יושב פה, ואנשים לא רצו, כולנו היו צעירים. אתה מדבר איתי על פנסיה, ולא נשארו. לפנסיה, והיום כולם מודיעים לאלוהים. כי זה לא עניין אותם. כי לא עניין אותם, צעירים, מה לי ולא, על מה אתה מדבר איתי? זה משהו שאיבת תקדים שנמשך עד היום. מה זה איבת תקדים? זה לא רק איבת תקדים. בתי זיקוק נלחמו חודשים, אנחנו רוצים הסכם מפתחים כמו של דשנים. מלא זיכרונות. תראה, אני יכול להיות מסופק ממה שעבר עליי במפעל הזה.
כמה פעמים בחייך היית מעורב בתאונה כשהיית נהג בתובלה? פעם אחת. וגם לא באשמתי. שמי זלאי מורחי, אני מכונה טוטי. הגעתי למפעלי תובלה בחודש שישי 61. בן כמה אתה? חודש הבא בן 80. מפעלי תובלה הוקמה לכמה מטרות, גם להוביל את המחצבים, גם לספק את האספקה לאילת, גם לתת תשובה לנושא של החקלאות בדרום. ואז טבעי היה שכשהקימו את חיל, יכניסו את מפעלי תובלה בתור הזרוע הלוגיסטית של חיל. הנה, זה מה שרציתי להראות לך. פה אתה רואה את חלקי התנור שהובלנו לאורון. הקימו תנור, כליה שישנו עד היום. אני חושב שהוא לא עובד, עשו ממנו מוזיאום בפנים. עכשיו, זה לים המלח. קראנו לזה משוגעים. כי זה משהו משוגע, היינו עם... זה עם ליווי של צהל אפילו. ויש לי פה תמונה של המשלוח הראשון של הפוספט לאילת. הנה. מסתכל. אני בוחר את התמונה הזו כי זה ההיסטוריה. אחרי מפעל אורון, בתוכנית היה להקים את מפעל נחל צין. ואני נסעתי בשיירה דרך ואדי נחל צין להוביל את החומר הראשון לאורון לניסיון. ניסו אותו, ואחרי זה החליטו שהמכרות בסדר, והקימו את מפעל נחל צין. תשמע, היו הרבה תחנות בדרך. איך להגיד לך? זה קשה לי לזכור משהו מסוים שזה... נשאר לי. מה שנשאר לי זה הפרידה שגמרתי לעבוד, שזה היה עצוב. הייתי רגיל בלילה, אתה יודע, היינו עובדים על אוניות, תקלות, עניינים, טלפונים, פתאום הכל נעלם, שקט. צריך לזה להתרגל. אז פתאום כל זה נעלם. אז לא מחסר לך, אז אתה צריך למצוא דברים אחרים. אז התחלתי להתנדב.